טוב. היום אנחנו במזל דלי, חודש שבט. חז"ל אומרים שמזל דלי הוא מזלם של עם ישראל. למרות שאנחנו מעל המזל, ועוד נתייחס לזה בלי נדר במהלך השיחה, אבל המזל האופייני של עם ישראל מזל דלי. לכל אחד מאיתנו יש מעין דלי קטן אצלו, שרוצה להתמלא, רוצה לשאוף, רוצה להתלות על גדותיו ולהתחיל לפזר את כל המציאות שלי כלפי חוץ. אבל למצוא את השותף המתאים, זה גם לא פשוט. הייתה פעם איזו אישה פרסמה בעיתון במודעה, בת מזל דלי מחפשת בחור מתאים. אומר לי, כבוד הרב, קיבלתי את בעלי, הסמרטוט. הייתה אחרת, אמרה שפרסמתי משהו כללי. תשמע, פרסמתי בחורה מחפשת בעל. כשאנחנו לי הרבה מכתבים, את רוצה את שלי? המצב היה מאוד קשה למצוא את הפרטנר השני, את הבן זוג המתאים, ואנחנו נראה שטו בשבט, חג האילנות, חל באמצע החודש. האם זה סתם? האם זה מקרה או יש לזה מטרה? האם יש הקבלה בין ט"ו בשבט לט"ו באב, חג האהבה? כל זה ועוד, ניכנס לתוך המזל שנקרא מזל דלי, מזל מאוד מעניין, מאוד מסתורי. נראה קצת לתוך המזל הזה, מה זה נוגע לכל אחד מאיתנו, ובפרט לבני מזל דלי. מזל דלי, חודש שבט בספר היצירה המובא שהוא נברא על ידי האות צדיק. צדיק, מלשון צדיק. דבר האדם שמצדיק את המציאות שלו, שרוצה שיהיה לו עמדה, אינדיבידואליסט, לא כתוב צדיקים, אלא צדיק, הוא יחיד, הוא רוצה שידעו מי הוא, מה הוא, הוא לא רוצה עוד אחד שנעדף ברוח. מזל דלי, מצד אחד מלא וגדוש, מצד שני יכול גם להיות מאוד חסר, מלשון דל, דלות. ולכן, האות צדיק חז"ל אומרים שקשורה לעבודה הרוחנית של החודש הזה, שקשורה בדבר שנקרא אכילה. או בלשון ספר היצירה, לעיתה. אכילה קשורה מאוד לצדיק. צדיק אוכל לשובע נפשו, אומרים חז"ל. שימו לב טוב, צדיק אוכל לשובע נפשו, לא דווקא לשובע בטנו. ובטן רשעים תחסר. מצד שני רואים שאדם שהוא כביכול רשע, מה זה קשור לצורת האכילה שלו? האם אפשר להבחין בזה לצורה כזו או אחרת? חז"ל אומרים לנו, אתה רוצה לדעת מי האדם שיושב לידך? תבדוק איך הוא אוכל. פעם הגיעו לגאון מווילנה, סיפרו שיש אדם קדוש שרואה נסתרות. הוא יכול לקלוט עליך כל מיני דברים ולפנח לך עבר ועתיד. אמר הגאון מווילנה, אני לא מתרגש. שימו לב איך הוא אוכל. ואז נדע, האם הכוחות שלו מגיעים מכוחות הקדושה או מכוחות הטומאה חס ושלום. עקבו אחרי האדם הזה, הציצו לו וראה שהוא אוכל. כמו שאומרים, שעת אכילה, שעת מיטה. הוא לא רואה אף אחד בעיניים עכשיו. הוא כולו שקוע באכילה, וזה אחת הבעיות של לא להימשך אחר האכילה, בפרט בני מזל דלי. הם חובבי אכילה, הם אוהבים לאכול. הם מעריכים אוכל טוב. לדעת, בני מזל דלי הם לא רומנטיקנים עוצמתיים, אבל הם יעדיפו למשל סעודה איכותית, הם יעדיפו למשל שיחה אינטלקטואלית, פחות קטע של מושמושייה סביב הנרות. אבל אכילה מדברת אליהם מאוד, הם מאוד מבינים, לפעמים יותר, לפעמים פחות, אבל לאכול הם אוהבים. היה פעם איזה אדם אחד, אני, ניסה לחפש מישהו שקצת ייתן לו משהו לאכול, הגיע לזה בית כנסת, אמר להם, אולי חבר'ה הולכים לסדר לי משהו לאכול, אמרו, תראה, אנחנו גם במצב קשה, אבל יש עשיר אחד, יש לו כסף, אבל הוא קמצן נוראי, לא ייתן לך גרוש. אמר, אני הזה, תנו לי, אני כבר אסדר אותו. רק תגיד לי דבר אחד, היכן העשיר הזה היה גר בעבר, לפני שהוא הגיע לעיר שאתם מתגוררים בה? אמרו לו, היה גר בליפנישטוק. אמר, ליפנישטוק? מצוין. העני הזה מדפק על דלתו של העשיר. פותח לו העשיר, כן. אמר לו, אני תראה, אני באתי פה לעיר, אני מחפשת משהו לאכול, אולי כבודו יכול לעזור לי. אמר לו העשיר, אתה אוהב יטריות גם של אתמול? אמר לו, כן, מה שיש. אמר, אין בעיה, תבוא מחר. אמר לו, לא, אבל אני רוצה עכשיו לאכול. אמר לו, טוב, תיכנס, נראה מה אפשר. העשיר הזה היה לו שיטה אחת. מי שבא אצלו לאכול, הוא תוקף אותו ב-21 אלף שאלות, שפשוט אין לו זמן עכשיו לאכול. וכך עשה אותו עשיר. אבל העני שלנו היה חכם. מגישים למנה ראשונה. מתחיל העשיר עם כל מיני שאלות, מי אתה, מה אתה? ואז אומר לו העני, רגע, רגע, אתה איפה גרת לפני שבאת לפה? אמר לו, העשיר, אני מליפשטוק הייתי. אמר לו, אני מה אתה מדבר? גם אני מליפשטוק. אומר לו העשיר, כן, אתה מליפשטוק, תגיד לי, מה מזה עם יוסי מהמספרה, מה שלמה? אומר לו, אני, תשמע, תשאל, יוסי מהמספרה נפטר. העשיר רציתי שלו, יפה, תשאלי, יוסי מהמספרה נפטר. בינתיים, אני אוכל סעודה ראשונה. מנה ראשונה הוא אכל, מסמן וי.
אחרי זה העשיר חוזר עם מנה שנייה ומתחיל לתקוף את השאלות. רגע, אתה מליף תשתוק. תגיד לי, מה עם זה, מושיקו זה מהגלידיה? זה מושיקו מהגלידה, מה שלמה? הוא אומר לו, אני, תשמע, אני צריך להגיד לך, זה לא פשוט, אבל מושיקו מהגלידיה נפטר. העשיר, מה אתה מדבר? גם מושיקו? הוא בא לשתוק, יפה, אני שלי, גם מושיקו מה זה, נפטר. בינתיים, אני אוכל את המנה השנייה. כאשר מגיעים עם הכינוח, אז העשיר שואל, רגע, תגיד לי, מה? אבל תמיד, מה עם יעקב זה מהחנות של ה... אתה יודע, מכשירי חשמל, הוא גבר, אה, גבר. אומר לו, אני, תראה, אני מצטער, אבל גם יעקב זה נפטר. העשיר כבר לא יודע איך לשים את עצמו. בינתיים, אני אוכל את המנה האחרונה. ואז העשיר אומר לו, תגיד לי, מה קרה בליפשטוק? מה, כאילו, זה מגפה? מה, כולם מתו? אומר לו, אני, תקשיב טוב, כשאני אוכל, כולם מתים. זאת אומרת, שעת אכילה, שעת מלחמה. זו התכונה הדי דומיננטית בחודש שבט. חג האילנות, פירות יבשים, אבל תכף נראה איך עושים את זה כמו שצריך. יש לנו מישהו על הקו, ערב טוב. שלום. שלום וברכה. כן. אני רציתי לשאול, נולדתי על פי התאריך הלועזי שלי במזל דלי, ב-14 לפברואר 76. כן. כאשר התאריך העברי באותה שנה הוא י"ג באדר א' תש"ל ו'. כלומר, נולדתי בשנה מעוברת, ובמזל דגים. כן. כיום אני בת 32, ורציתי לדעת אם יש קשר בין הולדתי בשנה מעוברת, והשוני במזלות בין העברי ללועזי לבין העיכוב במציאת זיווג. אז בואו נגיד לך באופן כללי, ששנה מעוברת זה רק שנה עם יותר כוחות רוחניים. שאלה שתוספת רוחנית, זה כמו שאישה, שאישה היא מעוברת, אז למעשה יש את המציאות שלה ועוד המציאות של העובר שבתוכה. ככה ששנה מעוברת היא רק שנה של תוספת רוחניות, בפרט מי שנולד באדר ב', זה חודש כביכול ללא מזל. זו הסיבה שאני... אני אדר א'. אני יודע, אני רק אומר שבפרט מי שנולד במזל באדר ב', שאין לו כביכול מזל, הוא מעל המזל לגמרי. ככה שמי שנולד באדר א', הוא מזל דגים קלאסי כמו כל מזל אחר. זו הסיבה שמזל דגים הוא מזל כפול. זאת אומרת, מה זה כפול? כל שאר המזלות, בפרט של בעלי החיים, הם רק יחידים. יש סרטן, אריה, תלה וכן הלאה. דגים הוא הבלעדי שהוא חיה וכפולה. היה צריך מזל דג. מדוע זה מזל דגים באמת? כי חודש אדר הוא היחיד שיכול להיות מוכפל. אבל מבחינתך, זה לא משנה. זה שאת נולדת במזל דגים, אדר א', ככה שאת מזל דגים מצד אחד, ומצד שני את גם מזל דלי, על פי התאריך הלועזי. אנחנו לא יודעים ששני הדברים משפיעים על האדם. גם לכאן וגם לכאן. לגבי הפרעה בזיווג, זה ממש לא קשור. זיווג זה מן השמיים. ברגע שנקצב הזמן, החתן המתאים מגיע, רק צריך קצת לדעת שמזל דלי, מכיוון שהם מאוד מאוד אינדיבידואליסטים, הם קצת משדרים ריחוק, קצת משדרים קרירות. והצד השני לפעמים נרתע מזה. בפרט שפוגש בחורה, לא מדבר עלייך, מדבר באופן כללי, אבל בפרט שגבר פוגש בחורה שנראית לו קצת, מאוד אינטליגנטית, מאוד רצינית, אבל קצת מרוחקת, קצת קרירה, לא חמה, לא זורמת. הגבר לפעמים נרתע מזה. הוא מרגיש כאילו, לא יודע, היא לא בדיוק משדרת לפי מה שזה, היא לא מעריכה אותי, לא מספיק אוהבת אותי, אז אין לי חשק להיות איתה. ולכן מאוד חשוב לבנות מזל לי, כן להתחזק בעובדה הזאת של שידור חום ואהבה ונתינה, ולמעשה לראות גם רומנטית מצד מסוימת, להרגיש לפחות את התחום הזה, כי בטוח שבתוך תוכה יש את זה. רק המציאות שהיא צריכה גם לראות את זה כלפי חוץ, כדי שהצד השני באמת ידע שיש לה את זה בתור פוטנציאל. אבל באופן כללי, אין קשר להפרעה בזיווג לבין המזלות השונים. כל המזלות הם טובים, בפרט שעם ישראל הוא מעל המזל, ככה שהמציאות שאנחנו מעל המזל, הכוונה היא שיש לנו תכונות בסיסיות, אבל אנחנו יכולים לקחת את זה כחומר גלם ולהשתדרג. הזיווג שלי תלוי על פי המעשים שלי. ככה לפחות ככה כתוב במסכת נידה, שיש שני אפשרויות של זיווג. או ש-40 יום לפני שהגעת לעולם כבר נקצב לך אם היא תתחתני, או שלמעשה הכל על פי מעשיו של האדם. אומרת הגמרא תחליט, אם מה שנקצב לפני 40 יום זה דבר אחד, אז זה לא תלוי במעשים שלי, ואתה מחבר את שני הדברים. חז"ל אומרים, זה בזיווג ראשון, זה בזיווג שני. אם זו הייתה הפעם הראשונה שבאת לעולם, אז ככה שבאמת נקצב לך כבר 40 יום לפני שנולדת. אבל אם לא, זה תלוי במעשים של האדם. אם אני אשתפר, אם אני אתחזק רוחנית, אם אני אשנה את המקום שלי, לא דווקא פיזית, אלא מקום רוחני, אז ממילא משנה מקום, משנה מזל, וייתכן שאם אני אתחזק רוחנית, אז אני כבר במקום אחר, ואז הבן זוג שלי המתאים יוכל להגיע יותר מהר. אז ממילא זה לא קשור להפרעת הזיווג. הפרעת הזיווג זה כל אחד עם עצמו, צריך לבדוק את עצמו, לפשפש במעשיו, אם אני יכול לשפר משהו, לעשות משהו עם עצמי, אולי זה יכול לקרב יותר את הזיווג, אבל בפרט, לא להיות בררן מדי.
לדעת שהשוק בחוץ לא מי יודע מה, ומה שיש זה הדבר הכי טוב שלי. בסדר? אוקיי, תודה רבה. יופי, בהצלחה. מזל לי הוא שייך ליסוד האוויר. יסוד האוויר הוא גם כן קשור לפה, אבל במידה אחרת של דיבור. לכן האדם שהוא למעשה מזל לי, הוא מדבר הרבה, הוא יודע לדבר. הוא מת חזק מאוד בדיבור, והוא אוהב באמת אינטליגנציה ומסתורין. למשל גבר, בן מזל לי, אחד בשתי אפשרויות. או שהוא יהיה כזה פזרן כזה, זרוק כזה, או שהוא יהיה להפך, מאוד מבוסס, אבל די מוזר. הם אוהבים להיות שונים, לא כמו כולם. הם רוצים להרגיש את המקום שלהם, לכן הם מאוד יצירתיים, מאוד מפותחים. הם טובים לאומנויות שונות. ממילא הם חבר'ה כאלה שצריכים לדעת את האיכות שלהם, את הייחודות שלהם, ולא לבטל אותה, אבל מצד שני לא להתנסה כלפי האחרים. ולכן, העבודה היא צריכה להיות עם ציפייה לעתיד, אבל להיזהר מנפילות. כי אמרנו, דלי, מלשון דלות דיליטני, להרים אותי למעלה, יש להם שאיפה להתרומם. מצד שני, מלשון דלות, מרגישת חוסר של מלאות, של פנימיות, כי אני מרגיש מרוקן, בפרט, ממים. אין מים אלא תורה, רוחניות. אז הדלי חייב רוחניות. זה קצת קשור לעידן שאנחנו נמצאים מבחינת האסטרולוגיה העממית, שנקרא עידן הדלי. כולנו בעידן הדלי, שעוד נדבר על זה. אבל יש לנו איזשהו מאזין על הקו. ערב טוב. כן. אלו. שלום. שלום. אוקיי, אני מזל דלי. כן, קורה. ועד כמה שידוע לי, המזל הזה מתאפיין בפתיחות וסבלנות וליברליות. וזה גם מה שמאפיין אותי. ובן הזוג שלי לעומתי, הוא ההפך, הוא מאוד עקשן, הוא מזל שור. כן. עכשיו, השאלה שלי היא אם הקשנות שלו באמת מאפיינת את מזל שור, ואיך ניתן גם לגשר על הבדלי האופי שבינינו, בין המזלות. הבנתי. עכשיו, אני רוצה גם כאילו לדעת אם הוא באמת האדם שמתאים לי, כאילו אם מתאים כאילו מזל שור למזל דלי. כאשר אמרת שהוא בן זוגך, הכוונה שאת נשואה לו? לא, אנחנו חברים ודי רציני. הבנתי. אז בוא נאמר ככה. נתחיל בהתחלה שאת באמת אמרת את הנושא הזה של יצירתיות ואיזה עוד תכונות ככה מנית? מנית אחמנית? לא, לא, לא. איזה עוד תכונות מנית לעצמך? פתיחות, סבלנות, אני ליברלית. אז נכון, אלה ודאי וודאי תכונות טובות מאוד שקשורות למזל דלי. באמת יש להם פתיחות, יש להם רצון לדעת, רצון להכיר, רצון לשוחח, הם באמת טובים בזה. בני מזל שור הם יותר סגורים, יותר עקשנים, הם יותר יסוד האדמה. בדרך כלל יסוד האדמה ויסוד האוויר הם קצת מנוגדים, אבל אפשר לקרוא לזה משלימים. תלוי איך נסתכל על זה. את בעלך, בפרט אם הוא גבר והוא בן מזל שור, הוא לא ישתנה בקלות. בטח לא יהפך להיות איזשהו רך ונעים ועדין, ואפילו מאוד הוא מקבל, אלא אם כן הוא יעשה הרבה מאוד עבודה. את צריכה להחליט לעצמך, אם היית נשואה לו, הייתי אומר לך יקירתי, זה מה שיש. תסתדרי, ואת יכולה להצליח. אבל אם את לפני הנישואים, תבדקי טוב. איך אומרת, כמובן שהעקשנות היא תכונה טובה, אבל יכולה גם לעצור את האדם, לכבול אותו למקום אחד. אוקיי, הוא די השתנה, כאילו, מאז שהתחלנו לצאת. הוא די מנסה להבין אותי ולנסות להשתנות בשבילי ובשביל כל הקשר הזה. אבל השאלה שלי, אם אנחנו, אם מזל שור מתאים לדלי, אז כמה שהם מנוגדים לזה, זה יכול להסתדר? אז אני אומר שזה תלוי רק בו. אני לא אוהב להגיד איזה מזל מתאים לאיזה מזל, מכיוון שיש לנו הרבה מאזינים, הרבה צופים. ותגיד, תחשבי שיש זוג שהם נשואים כבר אחד בין מזל לי, אחד ההפך שור ודלי, וממילא לא כל כך הולך להם ביחד, זה תירוץ טוב, בוא נפרק את החבילה חזה שלום, כי לא הסתדרנו קצת במשך החיים. לדעת שלא מסתדר, לכולם לא מסתדר. גם אם קחית שני המזלות הכי מתאימים בעולם, והם, אני לא אגיד מהם, אבל באופן כללי, אם קחית שני המזלות הכי מתאימים בעולם, ישנה מציאות שיהיו קשיים, ולכולם יש קשיים. רק את נמצאת במצב לפני החתונה. ממילא תשקלי טוב, זה שבן הזוג מאוד משתדל לפני החתונה, זה יפה. אבל כל אחד מאיתנו, כאשר הוא רוצה להשיג מטרה מסוימת, הוא מוכן לוותר מעצמו, הוא מוכן לעזוב מעצמו הרבה דברים, אבל ברגע שהוא ישיג את המטרה שלו והתהי שלו, אני מפחד שהוא יכול לחזור למציאות הבסיסית שלו, למציאות המקורית שלו. אלא אם כן, הוא ישנה את הטבע שלו, ואז הוא יהיה באמת אדם אחר לגמרי. אבל אני אומר, תצטרכי לקחת את זה בחשבון. אם העקשנות הזאת היא סוגרת אותך מדי, עד כיוון שאת מזל אוויר, את צריכה חופש. את לא רואה שיגבילו אותך למקום אחד יותר מדי, כי זה יכול לחנוק אותך, ולתת לך מצב שאת בעצם כבולה, אסירה באיזה צינוק מסוים, שיהיה רוחני, שיהיה גשמי.
אבל את לא תוכלי להוציא את הפוטנציאל שלך, וחבל. את תרגיש שבעלך למעשה, או הבן זוגך כרגע, הוא למעשה קבר אותך מתחת ליסוד האדמה שלו, ואת לא מצליחה לפרוח. את רוצה לתקשר עם אנשים, את רוצה לדבר עם אנשים, הוא יכול להיות קצת קנאי, הוא יכול להיות קצת יותר מדי דומיננטי, הוא מתעקש על איך שהוא רוצה לראות את העולם, וזה לא פשוט לחיות עם ככה, עם אדם כזה, אלא אם כן שהוא ממש ישתנה, אבל אני אומר לך, אם זה הטבע שלו, או שתלמדי לחיות עם זה, ואני אומר לך עוד פעם, תחשבי לטווח רחוק, לא לטווח קצר, כי אם יגידו לך, אני משלט, תסחבי שהוא סק, פה במדרגות, 100 מדרגות אפילו, תגידי, אין בעיה. אבל אם אני אגיד לך, תשמעי, את צריכה לסחוב את הסק הזה לכל החיים, אז כבר השיקול יהיה אולי אחר. זאת אומרת, לטווח קצר, לזמן מסוים, אין בעיה לסבול את זה, אבל לכל החיים לחיות עם זה, זה לא פשוט. אז ככה שאם זה מאוד מפריע לך, אז תיזהרי מזה. כי הקשנות זה לא תמיד דברה. כי הדבר יכול לחתור למטה, יכול להגיע, יכול להגשים מציאויות. אני מאוד סומך על אדם שהוא מזל שור, מאוד רציני, מאוד יציב. יש לו תכונות מאוד מאוד טובות. אבל לדעת שאם לך זה מאוד מפריע, בפרט בגלל המזל האוויר שלך, קחי את זה בחשבון לפני שמתחתנים. אוקיי. בסדר? בסדר. תודה רבה לך. שבהצלחה. תודה. יש עניין שאנחנו נקראים עידן הדלי. עידן הדלי, חזל אומרים, שזה תקופה של מחפשים צדק עולמי, מחפשים שוויון עולמי, שכולם נהיה ביחד, רוחניות, חיפוש של מסתורין שמשלב בעצם את כולנו באיזושהי נקודה אחת פנימית אמיתית. אבל צריך לזכור, גם בעידן הדלי, גם בחיפוש השוואה, יש את הנושא של האינדיבידואל של האדם. כל אחד מיוחד, כל אחד נשלח לתפקיד מסוים. כמו שעם ישראל, לצורך העניין, יש לו תפקיד מסוים בעולם, ואוי ואבוי אם עם ישראל יאבד את התפקיד שלו בעולם. רק בגלל שאני רוצה להתמזג עם כולם, שכולנו נהיה אחד. אני נזהר מאוד בדיבורי. אין אחד יותר טוב מהשני, אלא כל אחד קיבל שליחות שונה. לכן אם אני רוצה לקחת את אומות העולם כלפי עם ישראל, הייתי מגדיר את זה כמו בשר וחלב. שניהם טובים, את שניהם צריך. אי אפשר אחד בלי השני. אבל לשלב אותם ביחד, זה יהיה למעשה טשטוש הגדרים, ואז אני אקבל דבר שנקרא על פי התורה, בשר וחלב, שהוא כבר אסור בהנאה. אני אפספס את ההנאה של שני הדברים הללו. ולכן כל אחד צריך לשמור על המסגרת שלו. יש בשר, יש חלב. יש דבר שנקרא יששכר ויש זבולון. שני שבטים, שני אחים, אוהבים אחד את השני אהבת נפש. אבל כל אחד עם תפקידו. יסוד הדלי, מזל הדלי, צריכים לדעת, יש לכם כיוון טוב. יש לכם למעשה מציאות של אינדיבידואלית מאוד חזקה. אבל אל תנסו לאבד את המציאות שלכם. ולכן, הגברים, בפרט בני מזל לי, הם חברותיים מאוד, הם פתוחים מאוד, אבל הם גם קצת איבדו את הרגש של רומנטיקה. יותר לאהוב את השני, יותר להעניק לשני, יותר לחבר את המשותף, אבל לא לאבד את הזהות האישית. ולכן, יש מושג אחד שאמרנו שזה נקרא אכילה. צריך לדעת איך אוכלים. לאכול ברמה של דבר שנקרא קדושה. זה מבדיל אותי מעולם החומר. כי אם אני שקוע יותר מדי באכילה, מזל דלי יכול לרדת למטה מאוד ולאבד את כוח ההישרדות האווירית שלו, שמאוד מאוד חיובית. לאכול לפי מה שצריך. לא להיות שקוע בתענוגות יותר מדי, או מאכלים יותר מדי טעימים, מלחשוב האם זה בריא, האם זה טוב לי. ולדעת לשלוט על האכילה. זו עבודה יפהפייה, שימו לב טוב. שהצדיקים היו מרבים להתענות, תעניות. אבל לאו דקה תעניות מהבוקר עד הערב, אלא דבר מאוד מעניין, כאשר אתה אוכל, תנסה לראות אם אתה שולט בעצמך או שהאוכל שולט בך. ניסיון מעניין בבית. אתה אוכל. יש לך אוכל מאוד מאוד טעים. בזמן האכילה, כאשר אתה בסיסי האכילה, תנסה אופ לעצור. להגיד איזשהו פרק תהילים, איזשהו משפט שאתה חושב עליו, איזשהו פתגם, לא אכפת לי מה. תעצור את עצמך ואל תהיה לאות אחר האכילה. גבר שבא הביתה, אשתו הכינה לו מרק. הוא לובש בגדי צלילה, צולל לתוך המרק, מתחיל לשאוב אותו כמו שואב אבק. נהנה. אשתך מחכה למילה טובה. נראה אותך רציני. בזמן האכילה עוצר, אומר אשתך, אשתי, המרק הזה, זה המרק הכי טעים שאכלתי בזמן האחרון. מה זה? אני לא סולח לך לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. תדעי לך, אשתי, יכלת לפתוח קטר גיין עושים מיליונים. מה את עושה בחיים? תודה רבה שהכנתי את המרק הזה. תעצור באמצע האכילה. תבדוק. מי שולט על מי? האכילה עליך או אתה על האכילה? לכן ט"ו בשבט זה חג מאוד אמצעי באמצע החודש, בפסגת המזל, שבו הוא חג האילנות, כי האדם הוא עץ השדה. האדם הוא עץ השדה מכיוון שאדם אמור להתפתח ולגדול כל חייו, כמו שהעץ אמור להתפתח כל חייו. אבל לגדול לא כמובן הגדילה גופנית, כל אחד מאיתנו שאנחנו יורדים בדרך כלל, אלא הגדילה היא גדילה רוחנית, כל אחד מאיתנו צריך לשאוף, האם באמת, יכולים להגיד לי ביום הולדת, גדלת בשנה,
וזה דבר חיובי שהתגדלתי רוחנית, או שנשארתי אותו דבר. בדיקה, בדק בית, זה מאוד מאוד חשוב לעשות. אבל נשמש שלנו מאזין על הקו, מי איתנו? ערב טוב. ערב טוב, שמי דנה. שלום דנה. שלום. כן. אני מזל דלי, ואני אכן מוצאת שכל מה שמיוחס לאותו מזל מאפיין אותי. כן. אחת התכונות של המזל זה היצירתיות והאינדיבידואליות ברעיונות, ומדובר במזל מאוד אומנותי. כן. אני שמה לב שלאנשים יש תכונה לגנוב את הרעיונות האלה. לדוגמה, בתערוכת ציורים שעשיתי לפני כמה שנים, באו, צילמו בווידאו והלכו, ולא הצלחתי למכור ולו תמונה אחת. ולכן תחושתי היא שמכאן, שמכיוון שזה קורה הרבה, למזל בלי, אין מנוחה ואין פרנסה. האם גם תכונות אלו של גניבת רעיונות, חוסר כבוד וחוסר הפרנסה מאפיינות את בני מזל בלי? הבנתי, אני מאוד מודה לך על השאלה. אני חייב לומר שיש פה הבדל אולי בין האסטרולוגיה העממית לאסטרולוגיה הקבלית. מכיוון שעל פי האסטרולוגיה הקבלית, העולם הזה לא יפקר. ואין אדם יכול לגעת למה שנקצב לחברו כמלוא נימה. כך אומרים חזל. זאת אומרת, מה שנקצב לי, זה מה שמגיע לי. אף אחד בעולם לא יכול לקחת לי מה ששלי באמת. אם לקחו לי, סימן שזה לא שלי. אבל אם זה שלי, לא יכול לקחת לי אף פעם. זאת אומרת, יש נקודה מאוד חשובה. אין ספק שיש עליות וירידות לבני מזל דלי. אמרנו, גם לישון דלות דיליטני להתרומם, להתמלא, והדלי יכול להיות מלא, אבל בשנייה הדלי אחרי זה יכול גם להתרוקן. ישנם עליות וירידות, אין ספק. להרבה מזלות, גם לבני מזל אוויר, בפרט כי המציאות של האוויר היא כל הזמן תנועתיות. אבל לא הייתי מתרגש מזה שבגלל שגנבו לי או לקחו לי, אני ארגיש שאני נחסר לי משהו. כי אין מלכות נוגעת בחברתה כמלא נמנע, כמו שאמרתי. מה שנקצב לך, תקבלי. אם נקצב לי שיקחו לי, אז לקחו לי. אבל זה לא קשור למזל שאני נמצא, עד הרבה. מזל לי הוא מזל שמאוד מאוד מתפתח, כמו שאמרת, מאוד יצירתי, מאוד מתפתח, ומאוד מפותח בך רעיונית, ותנצלי את זה. אל תפחדי, טוב, בגלל שגנבו לי פעם אחת, יגנבו לי פעם שנייה. את כמובן לא צריכה להיות תמימה מדי, או לא יודע מה, אני לא רואה בזה בעיה שצילמו את התמונות שלך, לא נורא, אז רק אם זה זכויות, אז כל שלך ימשיכו. אבל זה מציאות שלמעשה, מה שנקצב לך, זה מה שיהיה לך. וככה יהודי חי הרבה יותר ברוגע, הרבה יותר בשלווה, שמה ששלי שלי, ומה שלא שלי, אז לא שלי. ואם לקחו לי, שימו שזה לא היה שלי בעמדה מסוימת. או שאולי מסמנים לי, שים לב טוב, אני לא אומר את זה עלייך, אני אומר את זה לעצמי, אבל אולי אם לך גנבו, שים לב טוב, אולי אתה גנבת מאחרים. זאת אומרת, תנסה לפתוח את העיניים ולראות מה קורה איתי. אין סתם בעולם, כל שיעור שמתרחש איתי, הוא שיעור למעשה לגרום לי להליק נורה אדומה, בוא תפשפש במעשיך. בוא תראה מה קורה איתך, והאם אתה באמת נקי מהדברים האלה, או שגם אתה פעם גנבת מאיזשהו ככה חוברת כזו אחרת שראית, אומנם שינית, אומנם אתה כבר לא הוציאת אותו ציור, אבל גם אתה ככה פזלת למקומות אחרים. בסך הכל זה מה שעשו לך. אבל לדעת שיהודי יכול להיות רגוע ושלב, שמה ששלו שלו ומה שנקצב לי, אף אחד לא יכול לקחת ממני. אז תזרמי עם זה, תתפתחי, תייצרי, ואל תפחדי שאולי ייקחו בצורה כזו אחרת. בסדר? תודה רבה. ופרנסה מהשמיים. אני יכול לברך אותך, שהקדוש ברוך הוא ישלח לך פרנסה בשפע ובריאות איתנה, וישמלא את כל מי שאת ליבך לטובה, כמו דלי אמיתי. תודה. בסדר, בהצלחה. בריאות וכל טוב. גם לכם. אולי לסיום, לסיום אנחנו נדבר על כמה נקודות, שאם כבר מאזינה האחרונה דיברה על זה, אולי אנחנו נרחיב בזה במעט הדקות שנותרו לנו. יהודי צריך לדעת באמת, זה המזל שלי. אבל עם ישראל הוא מעל המזל. זאת אומרת, גם אם נולדתי עם תכונות אופי מסוימות, גם אם נמצא במצב מסוים בחיים, יקיריי תבינו, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של האדם, אל יתייאש מן הרחמים. זאת אומרת, אפילו אם אני במצב קשה, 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 שאין יציאה ממנו. נראה לי שאני בחושך כבר תמידי יותר מדי זמן. ליהודי הוא צריך לדעת ברגע הכל יכול להתהפך, הכל יכול להשתנות. אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, ותארו לעצמכם מה זה יכול להיות. שתפסים איזה בן אדם לשבי היפני. מכניסים אותו לבית הכלא ומוצאים אותו, החליטו לפסוק לו גזר דין מוות. מגיע איזה סמוראי כזה, נינג'ה מקצועי, עם חרב חדה. משייף אותה ככה על אבן משחזת. הבחור שלנו יושב על כיסא קשור עם הזיקים, הוא לא יכול לברוח. זהו, הרגע האחרון מגיע, הסמוראי תופס לו את הראש, מושך לו את הראש אחורה, והגרגרת שלו ככה כבר בולטת. והסמוראי לוקח את החרב.
ותופס את הראש ועושה אחד, שתיים, זהו, תנופה אחת, ופלאק, הולך הכל לרדת. וחזל אומרים, אפילו ברגע כזה תבינו שכל אחד מאיתנו צריך לחיות ככה, כי זו האמונה היהודית האמיתית. אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של האדם, זאת אומרת, החרב כבר מונחת על הצוואר, זהו, כל מה שנשאר זה פליקון קטן והכל נגמר. אפילו ברגע הזה, אדם צריך לא לאבד את העשתונות, לא להרים ידיים, שאפילו חרב חדה מונחת על צוואר של האדם, אל יתייאש מן הרחמים. יש לנו אבא לגדול בשמיים שאוהב אותנו. סך הכל אנחנו פה בעולם של ניסיונות, אל תתרגשו, אל תרימו ידיים. זה סך הכל ניסיון שהקדוש ברוך בודק אותנו, אתה מחזיק מעמד או לא? אתה איתי או לא? אתה נותן לי את היד או שאתה מחליט שאתה מסתדר לבד? אם אתה מסתדר לבד, אז קצת יותר קשה. אבל אם אתה יודע שהקדוש ברוך הוא איתך, ושבטך ומשענתך הם אינה חמוני, שאבא לבשמיים גם הדברים הטובים שנותן לי, שבטך או משענתך, המשענת מצד אחד והשבט מכה מצד שני, הם אינה חמוני, למה? כי אתה עימדי. אם יהודי ירגיש באמת יש לי אבא לגדול בשמיים, גם בעידן של דלי, של בלבולים, של סחרחורות רוחניות, תחפש את האמת. תחפש את האמת הפנימית שלך, כי יש לבני מזל לי את זה. יש לי את הצדיק הפנימי, את האות צדיק, שזה הצדיק שאני מחפש אותו כל הזמן. אל תנסה להתפתות לתחנות זמניות בדרך. לך תחפש את האמת, היא נמצאת אצלך. ומלא לסיום, בני מזל לי, מזל טוב, מזל שמח, מזל מאושר, אבל לדעת שיש גם לפעמים ירידות ועליות. לדעת שהם רוחניים, הם יצירתיים. אבל לימדו קצת הרומנטיקה. נשים, אל תשדרו רחוק. תשדרו קרבה, תשדרו חמימות, תשדרו אהבה. אם נהיה כולם ביחד, באמת אולי העולם יכול לראות אחרת. אבל לא לאבד את התפקיד של כל אחד מאיתנו. איש איש על דגלו, יהודי, שאיננו יהודי, כל אחד עם התפקיד שלו. אבל לשמור על הייחודיות, ככה לצעוד עד השלמות האמיתית, שביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. שלכם בהצלחה, לילה טוב.